השנה זאת שברחה לי מונחת שם ואף אחד כבר לא נוגע מזמן לפני כל הסרטים הפורנוגרפיים היה עוד משהו פשוט מביט רחוק את שוב לובשת לך שמלת קלה תהיה לך מזל טוב הרבה אושר והצלחה בחיים החדשים ימית, תמיד אהבה לעמודה שלה אבל בתור ילדה מגיל שנה עד גיל שלוש עד שממש היא דיברה ככה שוטף היא הייתה משיגה את הדברים שלה בכך ש... צוחק את הזמן שרעו בטח הם יתפוצצו בטח נראה לי תסיים, תגיד כאילו, זהו. אז שוב פעם אני מברך את ימית לרגל החתונה, ושיהיה לה רק טוב בחיים, לה ולבעלה, ושיהיה לה כל טוב בחיים. שנת 1998 ימית מתגייסת לצה"ל. שירותה הצבאי במפח"ש 23 עובר לאיתו, ולאחר השחרור ימית עובדת במוקד 103 של חברת החשמל. בזמן זה מוציאה תואר ראשון במשאבי אנוש וכלכלה. ימית, מזל טוב. אני אוהב אותך. אני לא יכול לתאר את האהבה שלי במילים. תודה כמה אני אוהב אותך. ושיהיה לכם בהצלחה. לך ונתי, ואני מחכה לאחיינים ממכם. שאני אוכל לשמור עליהם. שלום ימית. כמו שאת רואה, דני... יוסי. ואני מה זה מתפדח מול המצלמה הזאת, חבל לך על הזמן. ויש לה חברה נודניקית בשם אורית, והגיס שלך עוד יותר נודניק, שגרמו לי לעמוד מול המצלמה הזאת. רק תדעי, מה שאתה חייב. ביום בהיר נכנסה ימית לחנות בגדים לקנות ג'ינס. נתי, המוכר בחנות, עזר לימית לבחור ג'ינס שמצא חן בעיניה עד מאוד. אך נתי לא ידע כי לא רק הג'ינס מוצא חן בעיניה, והיא לא נכנסה במקרה לחנות זו. נתי מזמין את ימית לפגישה, ומכאן ההמשך ידוע. J'avais dessiné sur le sable son doux visage qui me souriait puis il a plu sur cette plage Yeah.
והיא קנתה לי מתנה, ואחרי שהיא רשמה לי על הפתק שהיא אוהבת אותי, אז הרגשתי חופשי להגיד לה שאני אוהב אותה. תמיד הייתה מסתדקת בשלוש. איזה פוליטיקאי. חשבתי שאתה רוצה להגיד שאתה. לא, אבל הכי חתיך. אני לא זוכר, כאילו יש לה כמה דברים.